האמת אני מקליט עכשיו, זה לא ממש תמונות, אבל יש שם תמונות, אבל זה וידאו. הנה שם יש גם. בכיף, אין שום בעיה, אני אראה לך. בכיף, כל מה שתרצה. בעיקר אני מעלה את הסרטונים שלו ליוטיוב. כי אני לא כל כך מפרסם את תמונות שלו בפייסבוק או כאלה דברים. זהו, אני רוצה לכם דיסק, לתת לכל אחד מהם. כל הכבוד, שיקו.